תלמוד את הספירות, הדף היומי. אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים תשפ"ט, תשצ"י. למדנו בשיעור שעבר שהמילה חותם קשורה ללבושי מוחין של נהי דאמא. ללבושים של נהי דאמא שהיא נתנה לבחינת הזעיר אנפין ומשם למלכות. עוד לא הסביר לנו איך זה קשור מבחינת התפקוד, אבל אמרנו שיש רמז שעקה של יודין ועקה של אלפין ועקה של אין יחד עם הכולל זה גימטריה חותם עם הכולל. כאשר הגבורות או אור החוכמה ניתן לנו כבר, או גבורות, הכוונה השתוקקות שיש לנו כבר, כאשר יש לה את ההשתוקות הזאת, אז היא נמצאת במצב פגיע. לכן היא צריכה חותם, תוך חותם, כדי לשמור על בחינת הגבורות שבה, שהם יכולים להיות יין המשמח. מתי? כשהם בתוך חותם. אבל, כאשר אין עליה השמירה והחיצונים נאחזים בה, כאשר רוצים לקבל חוכמה בלי חסדים, אז אותם יין, אותה מבחינת חוכמה הופכת להיות לדם נידות. אותם גבורות הופכים להיות לדם נידות, שגם נידות בגימטריה חותם. כל זה דיברנו מכך שאנחנו רוצים לבנות את מבחינת הנקבה. מבחינת הנקבה בנויה על ידי, כמו שלמדנו באות מ"ג, שבעה מצבים. שבעה זמנים שבהם בונים את הנקבה. כאשר עתה אנחנו רוצים לבנות את הנקבה הבאה, זמן השישי, את בחינת הרחם שלה. כדי לבנות את הרחם שלה, אז צריך לראות מה התפקיד של הרחם, ולפי זה לבנות אותו. הרחם הוא הסביבה שבו בונים את הוולד, את העובר. העובר הזה בנוי מטיפת הזרע שבאה לטיפת האודם, ויחד הלובן והאודם הזה צריכים להתארגן על ידי פילוג איברים להיות אדם. אז איך בונים את הרחם? את הרחם בונים כך שהוא כמו אדם. לבנייה הזאת קוראים קטנות וגדלות, ויש בה עוד הרבה מאוד פרטים אחרים בתוך המציאות הזאת של קטנות וגדלות. לכן כשאנחנו באים לבנות את הבחינה השישית, המדרגה השישית לנוקבה, שהיא בחינת הרחם, שזה נקרא גם מנציפח דאמא, גבורות דאמא, גבורות דגדלות, אז צריכים לבנות לה את הרחם כך שהוא בצורה של קטנות וגדלות, שהם נקראים ציר א' וציר ב', דלת א' ודלת ב'. לכל דלת יש ציר, דלת א' וציר א', תודה רבה. דלת א' וציר א', זה בחינת הקטנות, דלת ה... בית וציר הבית זה הגדלות, יחד הם מהווים מם סתומה, מם דלמרבה המשרה, מם שניצאת בתוך המילה, שכמו רחם סגור בתוך בטן הנקבה, בתוך נקרא הבחינת היסוד שלה, ושמה נוצר הוולד. זה יוצר העובר, סליחה, שמה הסביבה של העובר, שמזין אותו רחם כל הזמן את העובר, כדי לגדול כאדם, בכוח. כשיצא לאוויר העולם להיות עצמאי מהאם, הוא כבר קיבל מהרחם את כל הפוטנציאל שטמון בו כאדם. לרחם יש בית תפקידים עיקריים. אחת שמירה, שנייה ציור. השמירה זה כדי שלא יחזו בו החיצונים עד שלא יהיה מוכן. כמעט כמו קליפה שומרת על הפרי, אבל זה לא קליפה, זה סביבה סגורה. כמו עיר בצורה, בחומות. התפקיד השני הוא לצייר את הוולד, לעשות לו צורה של אדם, לפלג בו איברים. כדי להבין את כל זה, את כל הרעיון של צורת הבנייה הזאת, הסביר לנו שישנם ג' בחינות שבונים את עליית המן.
כאשר רוצים להגיע מקטנות לגדלות, אז ישנם ג' בחינות, תחתון, עליון ועליל. כאשר העליון, במקרה, בדוגמה שהוא נתן לנו מזעיר, הנפין שהוא נקרא עליון, רוצה ללכת לקבל גדלות, אז הוא עולה לאבא ואמא. כאשר הוא עולה לאבא ואמא, אז הוא צריך מעלה בסוד אחים בחורים, גם את הגלגלת הביניים שלנו כבר. עליית הגלגלת הביניים שלנו כבר יחד עם האחר, מקשרת את כל הבחינות יחד. בתוך זה אמר לנו פרטי, שיש הבדל בין מוחין דבק, דהיינו השלמת כלים, לבין קבלת האורות. דהיינו שהעליון קודם יקבל השלמת כלים, ולאחר מכן קבלת האורות. אחרי שהבנו שיש את הג' בחינות הללו, אמר לנו, הזכיר לנו את מה שלמדנו קודם, שהיסוד והנוקבה, היסוד והמלכות דנוקבה, יש להם עניין מיוחד. העניין המיוחד בנוקבה, שהיא לא יכולה לקבל מהזעיר אנפין רחם. במובן הפשוט, אם היא הייתה מקבלת מזעיר אנפין, היא הייתה יוצאת תעתיק לזעיר אנפין. בבחינה יותר נמוכה, אבל תעתיק אליו. עם הבחינה העצמית שלה, אבל לא שונה כנקבה וזכר. כמו עוד פרצוף שנולד, שיש בו זכר ונקבה. פה יצא משהו מיוחד. מדוע? כי היסוד והמלכות שלה, אין להם על מה לסמוך בזעיר אנפין. כי זעיר אנפין, כשבא לתת לה, מבחינת הקטנות שלו, אין לו שם יסוד ומלכות שיכול לתת לה. כי הוא, במצב הקטנות, היסוד והמלכות שלו, היו במקום התפארת, והוא צריך לתת לה ממצב הקטנות שלו, ובמצב הזה הוא יכול לתת לה רק מבחינת התפארת. כדי לתת לה את היסוד במלכות, צריך את סוד הקעת הגבורות. ואז מתפשטות אותן גבורות בצוד אש נכפפת שהזיקה, מתפשטות למטה ונותנות בהקעה את בחינת הגבורות למלכות. ואז היסוד והמלכות הללו, הם כמו נטבעים ומקבלים בהכאה, כמו חותם שבא על שעבה, הם מקבלים את היסוד והמלכות שלהם. שבעצם זה יסוד ומלכות של השלמה, של הכנגד, של אותה מלכות. אני יודע שמה שמצטר במוח האדם, בדרך כלל, זה עברי הרביעה, שהם בנויים באופן הזה שהם השלמה אחד של האחר. שהנקבה היא כמו בקיעה, וככה כתוב גם, שלזכר זה בליטה. וזה נכון. אבל יש בזה גם את צורת המחשבה, את צורת המזג, וגם בצורה פרטית בכל זכר ונקבה, יש את בחינות ההשלמה הללו, שצריך להבין אותם. שכל אחד נותן את הצד השני לאחר, אם יודעים לשתף. ופה בעצם היינו מצויים באמצע האות, ואנחנו ממשיכים אותה מעמוד תשפ"ט, בטור א'. וכשמגיע את לידת הנוקבה, הנה אז היא מסגת בחינת נפש דרוח. היות וסיימה לקבל את כל המערכה ידי נפש, הלידה היא למדרגת הרוח. נפש זה עובר, רוח זה קטן, נשמה זה גדול. כי כן סדר לדעת כל פרצוף. כי הנפש דרוח שהעיבור משיג, הוא הגורם ליציאתו ממאימו. מדוע? הוא אומר, והוא היציאה, הוא הסיבה ליציאתו לאוויר העולם. כי אותו עצמאי בבחינת רוח, מחייב אותו להשתמש במסכים שלו ולא בשל אמו. והיות ונתנה לו גדלות עד כה,
במצב העובר, בסוד רואה מסוף העולם ועד סופו. אינו יכול לקבל אור זה מפת החיצונים. על כן צריך לעבור לקבל רק בהתאם למסכים שיש לו. והיות ומקבל רק בחינה א', אז הוא יוצא מהאם ומתחיל לגדול לבד עם בחינה א'. עדיין יש הגנה של האם שנותנת לו את הסביבה, מניקה אותו, דואגת לו, מרימה אותו, אבל נותנת לו את הקיום הראשוני, כבר לא נותנת לו את כל האור של המוחין הגדולים כמו שהיו היה במצב העובר. ככה זה גם התחלה של כל אדם. בהתחלה הוא מקבל את כל התזונה מהסביבה שבה הוא נמצא, אחר כך כשהוא צריך לצאת למקום עצמאי, אז הוא מתחיל מקטן. והעניין הוא, כי גם בעיבור הוא מקבל הוולד השלמה גמורה, דיינו למוחין דגר שלו. למה? כי בלי הגר אין שום חיות כלל. ואנו רואים שגם העיבור הוא חי לעצמו בהכרח. זה לענייני הפלה, שאסור לעשות הפלה. ועוד יותר מזה אמרו חז"ל בסוד העיבור, שנר דולק על ראשו ורואה מסוף העולם עד סופו, ומלמדים לו כל התורה כולה. אז מה עכשיו? הוא גדל או קטן? התשובה היא שהוא היה יותר גדול, אבל זה לא היה הוא. הוא היה כמו איבר בתוך אמו, בסוד עובר ירך אמו, והשתמש במסכים של אמו. לכן בתור עובר גם לא היה לו שם. ונותנים לו שם רק אחרי שהוא יוצא לאוויר העולם, ולא לפני. ואף על פי שחז"ל מדברים בנשמה, אומנם נודע שהכלל והפרט שווים הם. ואם לא היה זה נוהג בכל הפרצופים העליונים, ודאי לא היה כן גם בעיבור לנשמת האדם. כי אם אתה אומר שנר דולק על ראשו של נשמת האדם, ורואה מסוף העולם ועד סופו, למה פה אתה מדבר איתי על מלכות? מלכות זה לא נשמה, מלכות זה פרצוף. הוא אומר, זה נוהג גם בעולמות העליונים. זה לא היה נוהג ככה באדם, זה לא היה ככה בעולמות העליונים. כי הכל נמשך מהעליונים כנודע. והנך רואה שכל השלמות העתידה כבר הפרצוף משיג עוד במאור ובעיבור במאימו. אבל אלא העניין הוא שהוא מקבל כל הערותיו בסוד נפש, שפירושו ממטה למעלה. מה זה ממטה למעלה? רק בכוח, כמו ראש, רק תוכנית עבודה. אבל תוכנית עבודה הזאת זה לא מצב לא קיים. כשאדריכל מסתכל על תוכנית עבודה, הוא רואה בזה את כל הבית, את כל המבנה, יכול אפילו לחוש אותו, שזה סוד שאין לו אלא כלי דקטר שהוא סוד ראש. אור הנפש בכלי דקטר בסוד הופכיות כלים ואורות. ונודע שכל מעלתו של ראש הוא מצד מה שמקבל ממטה למעלה. ועל כן אפילו בעיבור, נוהג עיבור יניקה ומוכין דבחינת נפש. שלמד את זה בעזרת השם בחלק י' א', שבשלושה החודשים הראשונים זה נפש לנפש. וגם כל אחד, וסליחה, בשלושה החודשים השניים זה רוח דנפש. שלושה חודשים האחרונים זה נשמה, כשבתוכה גם חיה ויחידה דנפש. ובכל אחד מהשלושה חודשים האלה גם נוהג ג' בחינות של נפש רוח ונשמה, כשבתוכה חיה ויחידה של נפש דנפש, רוח דנפש ונשמה דנפש. ששם זה מחולק לשלושה ימים, 40 יום ושלושה חודשים. בכל אחד משלושת החודשים של זמן העיבור. רק כדי, זה רק כדי לומר, לא הולכים ללמוד את זה בפירוט, נלמד את זה כמו שאמרנו קודם בחלק י' א',
אלא רק כדי לומר ולהראות שבמצב העיבור יש כבר את הכל. כל מעלתו של ראש הוא מצד מה שמקבל ממטה למעלה. ולכן אפילו בעיבור נוהג גיבורי נקרא המוחין מבחינת נפש, הן מבחינת האורות, הן מבחינת הניצוצים והן מבחינת הכלים. אורות הכוונה היא אור המתלבש בכלי. ניצוצים זה אוריו של הרשימה, וכלים זה אוריו הכללי. זה נקרא בראשי תיבות אנח, כך גם נקרא חלק י' א'. ג' ימי הקליטה הם עיבור דעיבור. ואם היינו רוצים עוד יותר לדייק, מה היינו אומרים? מי יכול לומר לי? מאוד עיבור, דעיבור, דעיבור. למה? כל שלושת החודשים הראשונים זה עיבור דעיבור. בתוכם יש חלוקה משנית. דיינו, שבגימה לימים הראשונים זה רק נפש דנפש דנפש. וארבעים יום של יצירת הוולד, שוד יניקה דעיבור. רוצה לומר יניקה דעיבור דעיבור. שאז יונק דרך תבורו, שהוא מבחינת יניקה. ואור הרוח דנפש. ותשלום גימל החודשים שאז הוכר, העובר, הוא שוד המוכין דגדלות של הנפש. רוצה לומר גר דנפש דנפש. ולכן כאשר קיבל גר דנפש דנפש, כאילו העובר נולד. לכן אחרי שלושה חודשים כשהעובר נולד, אפשר כבר לספר. ולכן אישה לא מספרת על לידתה, לא בגלל שלא רואים את בטנה, אלא בגלל שהוכר העובר, כבר להתחיל לקבל לאחר שלושה חודשים נפש דרוח של העובר. עד אז שלא נולד, עוד יש חשש שיפול. וזה נוהג בגימל מדורים. מה זה זה? החלוקה הזאת לשלושה ימים, 40 יום ושלושה חודשים, נוהג במדור הראשון ששם הכלים. שבהתחלה הכלים העליונים נגדלים תחילה, בהתחלה באים הכלים. על ידי ג' הזמנים הללו, במדור האמצעי מסיגנר על חיידי ניצוצים. על ידי ג' הזמנים הנ"ל, שזה שלושת חודשים האמצעים. ובמדור העליון הוא מסיגנר על חיידי אורות, עם ג' הזמנים הנ"ל, שלושה ימים, 40 יום ושלושה חודשים. ובזה קונה תכלית, קונה העובר, תכלית שלמותו מצד הכלי דקטר. מה זה מצד הכלי דקטר? רוצה לומר, ואור הנפש. דהיינו, שקונה נרן חי די נפש. בכלים של כחבד, או כתר חוכמה, בינה. אפשר לומר גם תפארת ומלכות. זה נפש שפרושו שמקבל להראות ממטה למעלה, כדברי חזל, בנשמה שנר דלוק על ראשו ורואה מסוף העולם עד סופו, ומלמדים אותו כל התורה כולה. הכוונה שמקבל גם את המוחין, שזה בגימל 30 החודשים שמקבל את האורות לנפש. זה נקרא שמלמדים אותו כל התורה כולה, כי היא נקראת מוחין. הרי שקונה אז תכלית שלמותו, אבל תכלית שלמותו כעובר, ממטה למעלה. עד לפה הסביר לנו שמצב העובר יש בו שלמות כמו שיש לאדם גדול, רק בכוח, ממטה למעלה. שואל שמואל, מה הכוונה קונה? כדי לקנות צריך לשלם. מה העובר שילם? הכל הוא קיבל מלמעלה, מאימו. ממטה למעלה זה נקרא קונה? הכוונה, האמת היא שזה לא קנייה גמורה. כדי לקנות את זה הוא צריך לעבור את התהליך בעצמו. הוא באמת מקבל את זה מלמעלה. אפשר לומר אפילו
נקנה בשבילו. אבל מזכין אדם גם שלא בפניו. האמא קונה בשבילו, ואפשר לזכות אותו. וכבר ידעת שאין עניין השגת הגר בלי האורות דזיווג הבשר, גם מורידים היתתה מעיניים ומעלים הכלים דאחפ, שזה נקרא אחפ דעלייה, החסרים לו, שבלאדם אין שום אפשרות להשגת גר. למה? כי בחיסרון היא דכלים. יש חיסרון, זה גר דורות קנדה. אז על זה שואל שאלה, אם כך, ואם כך, כיצד אומר שיש גדלות לאומה? הרי אין לו כלים דאחב, יש לו רק כלים דקטר. ואתה כבר אומר שהוא קנה גדלות ועונה. אלא שכל זה היה בו מסוד הכלי דקטר. מה הכוונה הכלי דקטר? כל זה היה בו רק מצד בכוח. זה נקרא כלי דקטר. כלי דקטר אפילו אין שם רצון לקבל, אלא רק בכוח. רק בחוכמה הוא מתפשט עם הכלי. כמו שלמדנו בדלת בחינות דור ראשון. ואינך מוצא שם בדברי חז'ל, כשמגיע זמן הלידה, בא מלאך, וסותרו על פיו, הוא משכך את כל התורה. ונסתם, הפתוח, עברנו לעמוד תפשין צדיק, נסתם הפתוח שהוא הטבור, כי הרי מקבל דרך טבורו. אין לו פה עצמאי לעשות זיווג. אלא כשמקבל דרך טבורו, הכוונה היא, הרעיון הוא שכל מה שהוא מקבל, כמו אינפוזיה, הוא לא עושה כלום. דרך גופו ממש. אין לו פה שעושה זיווג דעקה. זה נקרא דרך טבורו. אז כשהוא נולד, נסגר הפתוח, דהיינו טבורו, ונפתח הסגור, דהיינו פיו, מקום המסך. אבל הסתום הזה שנפתח, אומר שעכשיו יכול לעשות זיווג דעקה לבד. ועל כן צריכים להבין למה, למה הדברים רמוזים. ותדע שאלו הם דברי הרב כאן, הם בסוד אש נכפפת שהזיקה. דיינו, מה רוצה לומר? כי אש נכפפת זו, הוא המלאך בא וסותרו על פיו. כי הוא שגרם לו לבחינת נפש דרוח, והוא גורם לו היציאה ממאימו לאוויר העולם. אז מה? איך זה קשור לאש נכפפת שהזיקה? דיינו, אש נכפפת שהזיקה, היא נותנת את המקום לעשות זיווג עצמאי. היא נותנת את בחינת הזיווג העצמאי, כי היא באה מלמעלה בהכרת הגבורות, ונותנת לתחתון. אצל הנקבה זה עובד ככה. ומסביר. מסביר, למה זה בסוד? איך זה קשור לאש נכפפת שהזיקה? כי אותן הגבורות הממותקות שהוולד מקבל אותן במעי אמו בסוד, שאוכל מה שאימו אוכלת, שן מבחינת האור חדש דבקל הפרסה, ואלה את החב דאמא, הנה, הן ודאי, הן מספיקות להעלות את החב של הוולד, כמו שנתבר לעיל. למה? יש לנו חוק הרי. לכאורה, אם יש לאמא אור הבשג, אז זה לא מספיק לוולד. למה? כי הוא במדרגה של אוביות יותר גדולה. ולמדנו חוק, כי כל עליון הוא יותר זך מתחתון שלו. כי על כן הוא עליון. ועל כן האור, המספיק להוריד היתתה מעיניים די עליון, אינו מספיק עוד להוריד היתתה מעיניים די תחתון. אז איך אתה אומר, זה לא יכול להיות תירוץ, למה לעובר יש גדלות.
אם היית אומר, כלאי מה יש גדלות, אז גם לעובר יש גדלות. זה לא מספיק. אבל הוא אוכל מה שהיא מאוכלת, הוא מקבל כל מה שהיא מאוכלת. זה נכון, אבל לא, הוא בעוביות יותר גדולה. אז לא זה מספיק, אבל לא זה לא מספיק. אומנם לעיבור עצמו, אומר אין חיסרון אחר פורגש בו כלום. משום שהוא משמש, אז רק בכלי די כתר. דיין שמבחינת המסך וצמצום, הם מלמטה, מכל האורות שלו. בכתר, זה לא נוהג. אין שם רצון לקבל. כמו שלמדנו בחלק ח', שבעתיק שיוצא על שורש דה שורש, יוצא צמצום א', לא נוהג שם צמצום ב'. למה? כי בכתר לא נוהג צמצום ב'. זה לא מבחינת שורש, בכתר. גם בכתר, בשאר הבחינות שלו, נוהג צמצום ב'. רק בכתר דה כתר, בכל מקום של הכתר עצמו לא נוהג. כמו שבראש לא נוהג צמצום ב'. הראש יכול לעשות צמצום א', זה לא יפריע לגוף. אלא אם כן מתפשט לגוף, אז זה נהיה הנזק, כמו שקרה בעולם הנקודים. מסביר דיין שבחינת המסך והצמצום הם מלמטה מכל האורות שלו, ועל כן הוא יכול לקבל מה שהיא מאוכלת. כלומר, האורות דגדלות. אף על פי שעדיין לא הורידה את הטעם העיניים שלו. לא מפריע לו. עובר. אמנם אחר שכבר נגמר כל גדלותו, הנה אז הוולד, דיינו העובר, שיהיה ולד, מתהפך. מתהפך בתוך הבטן. ראשו למעלה, בחודש התשיעי. אבל, כדי להיוולד, צריך להתהפך, שראשו יהיה למטה. אם הוא לא מתהפך, מה עושים? הלידה מגדירה את הנולד כישות עצמאית. ישות עצמאית שצריך לבוא אחר כך לחיבור מתוך איזושהי עצמאות. יש אנשים שלא נפשית לא רוצים לקבל את המקום הזה של לידה עצמית, כי הם לא רוצים לבוא בהתנגדות. אז הכל בסדר מלמעלה. נשארים מבחינה א', הם מאוד מאוד מנומסים מלמעלה אבל. מבפנים הם אוכלים את עצמם. רוצים רק שיהיה שלום. זו השאיפה הכי גדולה שלהם, כי הם לא נולדים. נדמה להם שזה מלחמה תמיד. הם רואים ששני אנשים אומרים דעות שונות, זה מלחמה. אבל זה לא מלחמה. זה מצב בריא מאוד ששני אנשים אומרים דעות שונות. אבל גם כשהם אומרים את דעתם השונה, הם אומרים את זה מתוך פחד גדול, הם תמיד משדרים שהם לא יכולים להגיד את זה. אבל הם גם לא רוצים נפרדות. עכשיו, מה קורה כשהם נמצאים במקום שאו שהם ימצאו עם א' או שהם ימצאו עם ב'. אם נמצאים עם ב', אז א' כועס עליהם. אם נמצאים עם א', ב' כועס עליהם. מה הם יעשו? הם לא יודעים מה לעשות. זה אנשים שלא מוכנים להיוולד, אבל החיים מולידים אותנו למצבים עצמיים. אין לנו ברירה אלא להיוולד למצבים עצמיים. זה שונה מהרודנים, שלא מוכנים לקבל בכלל שאפשר להגיע לשלום, אלא רק דעתם שולטת. זה כמו אמא, לא תהיה מוכנה להוליד את הבן אף פעם. הוא לא עצמאי אף פעם. תמיד ששומר אותו קרוב אליה. בגיל 50 היא שואלת אותו עוד, אכלת היום? תאכל. תלבש סוודר. אז זה כל הרעיון של לידה. להיוולד לעצמאות. ככה הבריאה נולדה לעצמאות. ועכשיו היא מצד עצמה, היא צריכה להחזיק בדעה אני רוצה לקבל. היא צריכה להחזיק בדעה אני רוצה לבוא להשפיע, בחרתי ביתר דבקות. הבורא אומר לא תקבלי, אומרת לא, אני רוצה להשפיע. איך את מזה ככה כלפי הבורא להגיד את דעתך? אומרת, אני... זו דעתי, ואני עומדת על דעתי. עד כדי כך, שאני מקבעת את עצמי ככזאת, אם אני לא מקבלת, אם אני לא, אם זה לא בא באהבה, כמו בקו, לא מוכנה לקבל כלום. אני אומר למה, אז את לא תקיים את מטרת הבריאה? אז לא תתקיים את מטרת הבריאה. כשתתקיים, תתקיים כמו שצריך. אם לא, אני מבטרת עליה. את לא תהני, שקיטה אלפי שאני. אז אני לא יענה. לא נורא. בטח, בטח. הבורא גורם לה להיוולד. אמנם, אחר שכבר נגמר כל גדלותו, הנה אז הוולד מתהפך ראשו למטה. זה קרן. ותדע סוד ההתהפכות זו בחינת קבלת האורות ממעלה למטה. במקום לומר קבלת האורות, אפשר לומר התחלת.
קבלת האורות ממעלה למטה, דהיינו עצמאות, התחלת העצמאות. אבל מי שרוצה לשלוט על מישהו, איך ייתן לו עצמאות? אם הוא רק מעיז להגיד משהו שונה, הוא ישר סוגר, אין לך דעה לבד, אתה לא שייך, אתה לא שייך לעולם, חבל שתדבר בכלל. אבל פה האמא כן רוצה להוליד, כי זה התהליך הנכון, בהפך ממה שהיה עד כאן. בסוד הכתוב, כי נהפכו עליה הציריה. במצב העובר, היא צריכה לא לתת לו לדבר. אין לו פה. מקבל רק דרך טבורו. אבל כשנולד, נסגר הפתוח הטבור, ונפתח הסגור. דענו, דווקא צריכים לעשות שיהיה לו פה, להקשיב לו, לראות מה דעתו. לכן, כשמגדלים ילד, קודם מחפשים מה הדעה העצמית שלו, מה הדעה האישית שלו, איך אפשר לטפח אותה, איך אפשר לתת לו לחיות באמת את מה שהוא רוצה, עם שמירה של הסביבה יותר רחוקה. כל הזמן מגדילים לו את הגבול, שיוכל הוא לחיות את החיים באמת מצד עצמו, ואז יכול להיות קשר אמיתי. כן, המלד נתון ומשומר בתוך בית דלתות ובית צירים של אמו. חוזר, מתכנס עוד פעם למצב האיבום. שדלת בציר א', זאת אומרת שיש שני מצבים. מצב של עובר, של שמירה, ומצב של עצמאות, של גדלות. אומר, אותו דבר ככה עובר בנוי. שדלת בציר א', הם בחינת יסוד לקטנות דאמו. דלת בציר א', יסוד דקטנות. דהיינו מבחינת גלגלת הביניים. ודלת בציר הבית, הם מבחינת יסוד ורחם דגדלות דאמא. שהם מבחינת החפ שהעלתה בעת שהשיגה המוחין דגדלות בסוד הכלי המעלה. מה זה קשור לבלד? מה אתה מספר לי על הרחם של האמא שבנוי כך? כי אמרנו כבר, הסביבה בנויה כמו הבלד עצמו. ולבלד הוא אומר, יש מצב של קטנות וגדלות, ככה גם הרחם מלוי. ובעת שבית הדלתות הנן מחוברות זו בזו באמא, אין שום מכיר לנעיד הקטנות של אמא. שם נעיד גלגלת בעיניים, מטרם שירדה מהם ואיתתה. מה זה כשהן מחוברות באמא? דיינו, רחם סגור תרם הלידה. בסוד מם, סתומה, כך בנוי הרחם. שם נידי גלגלת בעיניים, מטרם שירדה מהיתתה, שמשרים בה גם בעת הגדלות, מכוח שנהדר ברוחני. אבל אין זה מזיק לי עם הכלל. מחמת שהם מחוברים בדלת בציר הבית, בסוד מם סתומה. אומר, יש לה קטנות ששומרת, יש, אבל יש לה גם גדלות בתוך זה. יש שמירה, שמירה הזאת זה יראה. יש עירה בתור מסגרת הגדלות שהיא אהבה? יש. אבל מה שבא לידי ביטוי זה הגדלות שלה. שהם כבר קיבלו מבחינת האור החדש דאפסק דעליון שהורידה את אתם מגלגלת בעיניים מהם. זאת אומרת שיש לה גם את המצב הזה של הגדלות. אומנם, אתה. שהבלד התחיל לקבל, עברנו לעמוד תשצ"י א', שהבלד התחיל לקבל להורד הגדלות ממעלה למטה, בהפך מהכלי דקטר שלו, שבמצב העובר היה לו רק כלי דקטר שקיבל ממטה למעלה. הנה אז מתעוררת היתתה שבעיניים דעובר. אשר עדיין עומדת בעיניים שלו. הוא מחזירה לאחוריו כל האורות דגדלות שקיבל והלביש מבחינת ממטה למעלה. שזה סוד, שזה דומה במקצת לשבירת הכלים דפנים ואחור. שעה בזין מלאכין קדמאין, למה זה דומה לזין מלאכין קדמאין? כמו שבירת הרחם, ואז יוצאים דמיה של האישה וצריכים לפרוץ את החומה כדי שהוולד יוכל לצאת לאוויר העולם.
אז מה למדנו עד כה? למדנו שכדי שהעובר ייוולד, הוא צריך לגמור את כל בחינת הגדלות, קטנות וגדלות בתוך הרחם, ואז כשהוא נולד, אז צריך לקבל איזושהי עצמאות של פה. כל המציאות הזאת נמצאת בתוך מציאות הרחם. בעצם לא מעניין אותנו הלידה עכשיו. לא מעניין אותנו כל התהליך הזה של הלידה וקטן ואיך הוא גדל. אפילו מה קורה בתוך העיבור לא מעניין אותנו. מה כן מעניין אותנו? כל זה נלמד בהמשך. אז בשביל מה הוא מזכיר את זה פה? רק כדי לעשות לנו את ההדמיה הזאת. הוא אומר, אני רוצה לספר לך איך בנוי הרחם. למה? כי עכשיו כשהנקבה נולדת, אז צריך לבנות לרחם. זה מדרגה הבאה שלה. ואני רוצה להראות לך איך בונים לה את הרחם. מה זה הרחם שלה? מה זה היסוד שלה? אומר, כדי להסביר לך זה, אתה צריך להבין שזה בנוי כמו שבנוי הוולד שצריך להיווצר בתוכה. לכן אני מספר לך על הוולד. כי את הוולד אתה מכיר את התהליכים שעוברים עליו. פחות או יותר, למדנו קצת מאמרי חז"ל. אז דרך זה תבין שככה בנוי הרחם. שכל מה שרוצה לספר לנו זה על בית הדלתות ובית הצירים. ולכן מסביר לנו הסבר ארוך מי זה הוולד, ואז כל זה צריך להיות בסביבה שלו. ובונים את הרחם על פי איך שצריך להיות הוולד. היות ויש לו מצב של שמירה מסוגרת בתוך הרחם, ואחר כך מצב של גדלות שיוצא למצב עצמאי, אומר, אותו דבר, יש דלת בציר א' ודלת בציר ב', שמהווים בגדול את שני המצבים האלה, שבתוך זה יש הרבה פרטים, יש צירים, יש דלתות, יש וב פה וב שם, וב עומדת, וב שוכבת, יש בזה הרבה פרטים, אבל בגדול שתי פרטים עיקריים, מצב של עובר שאין לו פה, ומצב שנולד שמתחיל להיות לו פה וצריך להשיג את העצמאות שלו, את הגדלות שלו. שזה כנגד דלת בציר א' ודלת בציר ב'. זה מה שאמר לנו עד כה. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מהי הסיבה הדוחפת את יציאת הוולד לאוויר העולם? לקבלת עצמאות. שאלה שנייה. מהי התכונה הנפשית הנגררת לאדם שלא מסכים לקבל את העצמאות מחשש להיפרדות מאמו? הוא מדוע? שאלה שלישית. מה הם ג' השלבים במצב העובר עד שרואה מסוף העולם ועד סופו? שאלה רביעית. מהו שבעת הלידה נסגר פתוח ונפתח הסגור? שאלה חמישית. מהם בית ההבחנות שבבניית הרחם המצביעות על בית המצבים של האדם, דהיינו מציאותו כחלק אורגני משלם, דהיינו עובר, לבין היותו
חלק עצמאי משלם, דהיינו לאחר לידתו וגדלותו. שאלה שישית, לא וגדלותו אלא וגדלותו. שאלה שישית, מדוע מספר לנו על כל התהליך של לידה וגדלות עם כל מה שאנו מבקשים ללמוד? זה על המדרגה השישית של הנוקבה, דהיינו קבלת מנצפח דאימה, שהוא בחינת הרחם שלה. מנציפח? כן. שהוא הרחם שלה. עד כאן היום, תודה רבה.